ספר רות. פרק ב'. ולנעמי מודה לאישה איש גיבור חיל ממשפחת אלימלך, ושמו בועז. ותאמר רות המואביה אל נעמי, אלחנה השדה בעלקותה והשיבולים, אחר אשר אמצא חן בעיניו. ותאמר לה, לכי הביתי. ותלך ותבוא ותלקט בשדה אחרי הקוצרים. ויקר מקראה חלקת השדה לבועז, אשר ממשפחת אלימלך. והנה, בועז בא מבית לחם, ויאמר לקוצרים, אדוני עמכם. ויאמרו לו, יברך אדוני. ויאמר בועז לנערו הניצב על הקוצרים, למי הנערה הזאת? ויען הנצח ניצב על הקוצרים, ויאמר, נערה מואביה היא, השבה עם נעמי משדה מואב. ותאמר, על הקטנה, ואספתי באומרים אחרי הקוצרים. ותבוא ותעמוד מאז הבוקר ועד עתה. זה שבטה הבית מעט. ויאמר בועז אל רות, אלו שמעת ביתי, אל תלכי ללקוט בשדה אחר, וגם לא תעבורי מזה, וכה תדבקין עם נערותי. עינייך בשדה אשר יקצורון, והלכתי אחריהן. הלא ציוויתי את הנערים לבלתי נוגך, וצמית והלכת אל הכלים, ושתית מאשר ישבון הנערים. ותיפול על פניה, ותשתחו ארצה. ותאמר אליו, מדוע מצאתי חן בעיניך, להכירני, ואנוכי נוכריה? ויען בועז, ויאמר לה, וגט וגדלי, כל אשר עשית את חמותך, אחרי מות אישך, ותעזבי אביך ואימך וארץ מולדתך, ותלכי אל עם אשר לא ידעת תמול שלשום. ישלם אדוני פועלך, ותהי משכורתך שלמה מעם אדוני אלוהי ישראל, אשר באת לחסות תחת כפניו. ותאמר, אמצא חן בעיניך, אדוני, כי ניחמתני, וכי דיברת על לב שפחותיך, ואנוכי לא אחיה כאחת שפחותיך. ויאמר